אוקיי, אז שלום לכל צופי ערוץ לאומנות, שמי רמי. זה סרטון ספונטני כזה לא מתוכנן, שבו אני רוצה לדבר על אפשרויות, התפתחויות אפשריות במזרח התיכון, לנוכח כל מה שקרה לאחרונה, במיוחד מה שקורה ב4-5 ימים האחרונים. כפי שאנחנו יודעים, ב-8 במאי טראמפ יצא בהכרזה מאוד מאוד משמחת שלו על פרישת ארצות הברית מהסכם הגרעין, דבר שצפוי מאוד לפגוע באיראן. כשהסכם הגרעין נחתם לפני 3 שנים, למעשה 150 מיליארד דולר שהיו לאיראן בחשבונות אמריקאים או כל דבר שקשור לארצות הברית פשוט, והיו מוקפאים, פשוט שוחררו, מה שנתן להם כוח כלכלי מאוד גדול. ועכשיו כשהסכם הגרעין, כשארצות הברית יצאה מהסכם הגרעין, ואני מאוד משוכנע שגם בסופו של דבר מעצמות אירופה תצאנה מהסכם הגרעין, זה דבר שפוגע קשות בכלכלה האיראנית ובכלל ביכולות שלה מן הסתם. והיו הרבה התפתחויות, ההתקפות של ישראל בסוריה, התפתחויות עם הקורדים, גם התפתחויות עם כוחות אסד וסונים, אבל יש משהו שאותי אישית הוא קצת מדאיג. אתמול התחילו בחירות בעיראק, 12 במאי, הבחירות בעיראק, והתוצאות הרשמיות אמורות להיות עד לכל יותר 15 במאי, כלומר עוד יום וכמה שעות. ובבחירות האלה יש, אם אני זוכר נכון, 9 מפלגות, 9 מועמדים סך הכל, ויש 3 מועמדים ראשיים. חיידר אל עבאדי, שהוא הראש הממשלה הנוכחי של עיראק, והוא במרכאות מתון, הוא מאוד בצד האמריקאי, יש בין 6,000 ל-8,000 חיילים אמריקאים בעיראק נכון להיום. יש את מוקתדה סאדר, שהוא מפקד של צבא המהדי, שהוא סוג של לאומן ערבי שי, ורואה בעליונות הערבית לעומת הפרסים. ויש את הדי אל אמירי, שהוא ראש מפלגת בדר עכשיו, והוא נתמך, הוא תומך גדול של איראן, מאוד נתמך על ידי איראן, והם שלושתם המובילים. והיום התפרסם, היום מש לפנות בוקר, אפשר להגיד אתמול בערב, התפרסמו חלק מתוצאות הבחירות. נכון לעכשיו בערך 40 או 44% מתושבי עיראק בחרו, ולפי התוצאות 40% הלכו אל הדי אל אמירי. ומבחינתנו ישראל ארצות הברית, הקואליציה האנטי איראנית, זה לא מצב טוב. כי אם נצא נקודת הנחה שחיידר אל-אבאדי ייבחר, זאת אומרת שתמשיך להיות שותפות אמריקאית-עיראקית, זה לא נגד איראן, אבל שותפות אמריקאית-עיראקית. תמשיך את נוכחות אמריקאית במקום, תמשיך ארצות הברית להשתמש באיראק כדי להעביר עוד אספקה אליה ולכוחות הקורדים ברוג'אווה, במזרח סוריה. ימשיך שיתוף פעולה בינה לממשלת עיראק. כן, חתרנות איראנית בעיראק, בשיתוף פעולה איראני-עיראקי, אבל הוא מאוד מוגבל. אם מוקתדה סאדר ייבחר, סיכוי מאוד נמוך, אבל אם מוקתדה סאדר ייבחר, אז ומוקתדה סאדר הוא מתנגד לאיראן, והוא צפוי, הוא נפגש ביולי האחרון עם בין סלמן, ובין סלמן אמר שאחרי הבחירות הוא צפוי להגיע לעיראק, שזה דבר אנטי-איראני מאוד גדול. אבל אם הדי אל אמירי ייבחר, יש צפי שהוא יבקש מהכוחות האמריקאים לסגת מעיראק, ואפילו יבקש מכוחות איראנים להיכנס לעיראק. עכשיו, יש לזה גם השפעה כלכלית על איראן, שזה עוד נטל כלכלי על איראן, במיוחד לנוכח מה שקורה, אבל מה שזה אומר, שזה מנתק את הקשר הישיר של ארצות הברית מהים או מעיראק למזרח סוריה. וזה לא דבר טוב, כי זה מגביר את הלחץ האיראני על סעודיה ולכוחות אסד, ובכלל להבריח אליהם נשק לכוחות אסד, אולי אפילו עוד מאוד מיליציות שיעות מההתקהלות העממית, החשד השאבי. ולפי דעתי, מה שאנחנו נראה, יש 3 תרחישים אפשריים בנוגע לארצות הברית מול איראן במידה והדי אל אמירי נבחר. אני אישית לא מאמין שארצות הברית תעזוב את עיראק, את סוריה. אין סיכוי שתעזוב את סוריה, גם בגלל ההכרזה שלה מדצמבר האחרון, גם יש לה כל כך הרבה כבר על הכף, היא השקיעה המון, יש לה הרבה מאוד אינטרסים שקשורים למקום. היא לא הייתה מבטלת, היא לא הייתה פורשת מהסכם הגרעין אם היא לא הייתה רוצה להמשיך להיות שחקנית מרכזית במזרח התיכון.
ולפי דעתי יש שלוש אפשרויות מה שהיא תעשה. אפשרות אחת זה תגביר את הנוכחות שלה בירדן, במיוחד דרך מובלעת אל תם, כדי להיות מעורבת בסוריה ולבלום את איראן. אז יש היום, אם אני זוכר נכון, 2,000 או 2,500 חיילים אמריקאים בירדן, והיא תגביר את המעורבות שלה, בין אם בחיילים, כוחות בשטח, סיוע כספי, אימון של כוחות סונים, כדי להעביר כמה שיותר עזרה לפה, למובלעת של אל תנף ולחזית דרעה. ובסופו של דבר, מפה, גם לתוך מזרח סוריה עצמה. אולי אפילו במצב של סוג של התקפה. סוג של התקפה. מכוחות, של כוחות קורדים על דיר אזור, וכרגע יש, הייתה התקדמות מאוד גדולה בימים האחרונים של הכוחות הקורדים, שהם כבר, כפי שאפשר לראות, עד לפני כמה ימים זה היה הגבול, עד לפני שבוע, והם כבר די קרובים לאבו כמל, וכבר נמצאים על נער הפרט, מרחק שאפשר לראות, אפשר פה לראות את השלושה קילומטרים, את הארבעה או חמישה קילומטרים מהגשר, הגשר בשתי איראני ואבו כמל. ואני מאמין שיכול להיות שאנחנו נראה איזו שותפות גדולה יותר דרך ירדן נגד כוחות אסד כדי להתחבר למזרח סורי. זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה, אני מאמין שארצות הברית אפילו במידה והאדי אל-אמיר נבחר, תפסיק את השותפות, כי מאוד מסייעת, היא וצרפת מאוד מסייעות למיליציות השיעיות מבחינה אווירית בהתקפות מהאוויר כדי לנצח את המדינה האסלאמית. יש שלוש מובלעות שלה בסוריה ויש מובלעת אחת שלה בעיראק ועוד מובלעת קטנה ופיגועים די קבועים. אז אפילו די תפסיק ובמידה מסוימת אולי אפילו תסייע למדינה האסלאמית בצורה מאוד חשאית כדי להפריע לכל ניסיון של התבססות איראנית בעיראק. ודבר שלישי שיכול להיות שיקרה זה איזושהי שותפות עם הפשמרגה, עם הקורדים בצפון עיראק. עכשיו, עיראק לא תוותר על האזור ההררי היחיד שלה. אין סיכוי שהיא תעשה את זה, זה סוג של התאבדות מבחינתה. כי אז היא נשארת חשופה לגמרי לפלישה מצפון. גם יש פה את הנפט של המקום, אבל זה רק שיקול אחד. יש גם את השיקול הגיאוגרפי, טופוגרפי. ובאוקטובר האחרון, ארה״ב סוג של הזניחה/בגדה. למרות שאין דבר כזה בגידה בגיאופוליטיקה, אבל סוג של בגדה. בקורדים וקרקוק נכבשה על ידי הכוחות העיראקים יחד עם ההתקלות העממית. אז יכול להיות שאנחנו נראה במצב של האדי אל-אמירי נבחר נוכחות גדולה יותר אמריקאית וערבויות יותר גדולות עם הקורדים בצפון עיראק. אבל יש פה נקודה חשובה והתנגשות עם טורקיה, כי בין טורקיה ולממשלת בגדד יש שותפות גדולה בנוגע למניעת ההתבססות הקורדית פה, כי לשתיהן זה לא טוב. וכל זה במידה והאדי אל-אמיר נבחר, כי ממה שאני קראתי, ארצות הברית משקיעה בשוחד והשפעה והעברת כספים לכל מי ש... כל שבט, כל חמולה, רק שלא יבחרו בהאדי אל-אמירי, שיבחרו בחיידר אל-אבאדי או במוקטדה סאדר. וזה יכול להיות מצב כזה שהיא אפילו תצא להתקפות אוויריות מזדמנות נגד ממשלת בגדד, מי שהיא לא במידה וזה האדי אל-אמירי, ושותפות גדולה יותר עם סעודיה נגדה. וזה יכול להביא למצב, אם זה קורה, זה יכול להביא למצב של לחץ כלכלי הרבה יותר גדול על איראן, נוכחות צבאית אמריקאית גדולה יותר במפרץ הפרסי, ואולי אפילו הגברת ההתקפות הישראליות והאמריקאיות בסוריה כדי למנוע את המצב הזה. אז אלה קצת כמה מחשבות שלי על הנושא הזה, ונראה מחרתיים, עוד יום, אנחנו פה ב-11:20 עכשיו, ב-15 במאי את תוצאות הבחירות, ולאן אנחנו מתקדמים מפה בזירה המזרח תיכונית. ואני מאוד מקווה שחיידר אל-אבאדי ייבחר. וזה הכל. תודה רבה.